אנחנו לפני הפתיח של הפודקאסט, אושרי, בוא תן לי משפט על המשחק של ביתר מול ומכבי חיפה, אבל משפט, אל תתחיל לי עכשיו, זנה, יש פתיח תכף. אז בבקשה. במקום להיות תלויים בעצמנו, אנחנו תלויים בכל העולם. ואני אומר שביתר ירושלים, אני מתחבר למה שאתה אומר, אבל ביתר ירושלים לא תהיה בפלייאוף העליון. <אז> פודקאסט בית"ר ירושלים, בערוץ הפודקאסטים של וואן, בחסות ווינר. שלום לכם, אתם עם הפודקאסט של בית"ר ירושלים, מצטרפים אלינו, בוקר טוב אושרי. בוקר מצוין. אמרת מאבדת גובה? איך, אמר, איך תיארת את זה? שיכול לא תלויים בעצמנו. לא תלויים בעצמנו. תלויים ו... בכל העולם, בהמון מתמטיקות כאלה, אתה יודע? והיום בעיר בסיכוי שבכלל אתה תרד למקום השמיני. היום אתה אוהד הפועל חיפה, אתה בא לעודד את הפועל חיפה בטני היום אתה... <עדיף> מה עדיף לנו? עדיף לנו שיגמר תיקו הפועל ירושלים, אני חושב. אני חושב שעדיף שהפועל חיפה ינצחו, אנחנו עוד מעט נדון גם בסיכוי של בית"ר ובכל מה שקורה סביב הטבלה, אבל לפני הכל קודם בואו נדבר על סמי, סמי עופר, על מה שקרה אתמול במשחק בין בית"ר למכבי חיפה, אחרי זה נדבר על... תראה, קשה לשחק כשאין אחידות פר אקסלנס בנוגע לשיפוט, אין אחידות. אין אחידות ב... אתה מדבר בכלל ב... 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 ברוחבי בין, ה... במש... אום, בין המשחקים האחרים או נקודתי אתמול, במשחק אתמול? אתמול ב... זה, זה, זה זעק לשמיים. אני, אני קודם כל אני מסכים איתך. לא הבנתי שבע... איך שחקן שפוגע בשחקן של ביתר ללא כדור, מה שנקרא שם לו רגל, לא מקבל אדום. לא קשור למשחק. לא אפילו צהוב אתה יודע. לא אני אומר אדום ישיר. לא קיבל כלום אבל. לא, החוקה מאפשרת פה אדום סבבה כאילו. לא אבל יש פה איזושהי סבייה. אין אבל. אין לא, אבל. לא, אין לא. אבל. אם, בגלל שאת אם אתה חושב שהיה מגיע לו אדום לסונגרן אנחנו מדברים נכון? כן. עבר יכול היה לקרוא לשופט ולהגיד לו תקשיב מגיע לו אדום הוא פגע בשחקן <מח> הוא פגע בדנילו אספריה ללא כדור. נכון, נכון. אבל זה לא קרה. נכון. עכשיו אני יכול זה מוביל אותי למקרה של מורוזוב. וה... הפרובוקציה של חזיזה בושה וחרפה זאת אומרת אין זה אין, אין זה שחקן זה. אני אומר זה לך כאילו כמה שהוא שחקן טוב וזה הדברים האלה וזה לא, זה לך. בלתי נסבל. וזה עכשיו, היה לטיפה אתה יודע זה כן אתה יודע מה זה אפילו לא מה שקף. אפילו כן, פלק זה כזה, היה, כזה, זה, כזה. זה לטיפה כזה. זה התגלגל על הרצפה אני אומר אם כבר בוא אתה יודע. עכשיו הבעיה שהוא הוציא השופט את הצהוב השני, אז אפשר היה לקרוא לו לבר, לבוא נכון, ולחשוב כי פעמיים. כי וור לא מתקן צהוב. לא מתקן צהוב. תשמע, זה... עכשיו אני... אז אתה, אתה כבר רוצה להתחיל לדבר על השיפוט, וזה, ואני אני זורם איתך. כן, בטח. כי זה גם מה שעלה אחרי המשחק מכל מי שדיברתי איתו בביתר. אה, זה להתחבא. אני, מדבר עכשיו כאוהב, בסדר, לא, לא אני יודע שאתה תגיד הם מנסים לדבר על השיפוט במקום על הכדורגל ובמקום על הירידה במקום השביעי בסדר נדבר על זה שנייה אבל בואו רגע בואו ניכנס וזה אתמול עצבן כי גם פנדל לא היה אז זה שהפנדל הוחמץ אבל שאצילי באת מעל המשקוף אבל מה זה פנדל לא היה רכבו על, ה... על... על בורודין נכון. כן, נחפו את הכדור. לא, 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 לא. לא. רכבו עליו, יש כן. לנו סולם שייק. גנבים עליו, כן. לקחו את הכדור, כיוונו כדי לנגוח אותו <laughs> ליד, בתנועה לא רצונית שממילא הוא עם הגב לשחקן שרוכב עליו. במרכאות? בעולם של כדור... רבע שעה אחרי קוראים לו בשביל פנדל. זה... אז זה לא היה פנדל. עכשיו, זה אתה... זה עכשיו זה... השופט הולך לבדוק, אתה בטוח שמה הוא יגיד? ויתקן יגיד עבר אני לא מסכים איתכם, או לפחות יגיד בואו נדבר על זה, תראו מה קורה, ועבר יסכימו כאילו, איתו. הכדור יצא לקרן נוספת או משהו, נכון? ואז הוחלט שפנדל כן. או משהו, אני יודע, אני כבר... לא, הכדור עבר, בכלל הייתה עוד התקפה, ואחרי זה חזרו לזה, אבל אני... חבר'ה, מה לא קורה איתכם? חבר'ה, כדור של בית"ר ירושלים עם עבירה עם לא צהוב של שחקן מכבי חיפה. תקשיב, עוד משהו, סתם ככה, אם אנחנו גם מדברים, שיפוט וזה, משהו אולי מינורי מש על מה הצהוב הזה את אתה יכול להסביר לי? התגרות בקהל שלנו. איזה התגרות? אתה ראית שם התגרות? לא לא אני אומר לך מה מה הטוענה שלהם. אה... לא יודע עושה להם איזה אופק אומר לי הוא עשה להם ככה. כן כן ראיתי מה הוא עשה. תגיד לי אה, איך קוראים לו ערן זהבי עושה פיו פיו ל... ל... ליציעים של הקבוצות היריבות מישהו הוציא לו צהוב? מה הוא עשה? תשמע זה בושה וחרפה. הוא שיפור... כבש הקהל לא הפסיק לקלל הוא הוא אותו ka... שמה, אז מה אה, אוקיי נו. אז הוא יגיב להם. אז הוא הגיב, למה מה הוא עשה? הוא לא התגרה בהם, הוא לא הקניט אותם, הכי בקטנה, בקטנה. בקטנה שיש בקטנה. עכשיו זה הרבה פחות ממה שערן זהבי עושה וערן זהבי כבש כמה שערים? 12, 13, לא, 13. לא, 14. הוא אז 14, 14 פעם עשה פיו פיו כן. ולא קיבל אפילו צהוב אחד. מה שיפה. עכשיו ש... הוא, אם הוא כובש להם מול היציאה של הקבוצה היריבה הוא עושה את זה לקבוצה היריבה הוא לא אומר עכשיו חפש בכוונה למי לעשות זה התנועה שלו אז ירדן שואה עשה איזושהי תנועה לה, להוריד הסיר את האבק לא יודע מה הוא ניסה. כן. דווקא אחלה אהבתי אהבתי ולא היה מתגרה בכלל אבל הוא, הוא קיבל על זה צהוב. והעניין עם השופט גל. גל ליבוביץ', זה... תגיד לי אם אתה מסכים עם זה, שהוא אמרו, אמרו לי שהוא השופט הכי ביתי שיש בלילה בארץ. לא, אני, אני מכיר קצת יותר ביתיים. אוקיי, אבל אתה מכיר יותר ביתיים ממנו? כי כן, התחושה הייתה שכל כן, רוב כן. של הקהל הוא שורק, כל איזה, כאילו הוא הולך עם הקהל הביתי ו... וזה... זה היה מבאס אתמול, עזוב, היכולת וזה, ותכף נדבר על היכולת ועל ההכנות של, ועל איך שבית"ר הגיע למשחק הזה. תראה, מכבי חיפה דיברו... והתוכנית העבודה של, של בית"ר. אני לא יודע לגבי זה, מכבי חיפה דיברו על כך שהם חייבים לחזור להיות מכבי חיפה ובלה בלה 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 בלה. נו, והם חזרו? ראית התנפלות במחצית הראשונה? רגע, סיימת, סיימת עם השופט או שיש לך עוד... אה... לא, אז, אז אני בא לומר משהו אחר. אה... מכבי חיפה החזירו את ההרתעה לסמי עופר את העוצמות באמת יש שם אה, קצ, קצב מטורף והכל אבל ראית שמכבי חיפה חדירה. וב, אם ביתר לא נבהלת מההשתוללות של מכבי חיפה. היא נבהלה אולי בחמש דקות הראשונות לא שצר, הייתה התנפלות עם הבעיטה של חזיזה בדקה השלישית ומה שסבא עשה על הצד שם על אבישי כהן. לא אבל, אבל... הייתה התנפלות. מה שאבישי כהן עשה לאלי שי... מוחמד. גם אה, אהבתי, עזוב אתה, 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 אנחנו לא בתחרות מי עשה למי מה, אתה לא אתה לא בקט לא, רגל. לא, אה, רק ש... ללמדך שמה שמכבי חיפה עשתה אתמול אפשר לנטרל גם אבל... את הקהל שלה, אם משחקים חכם. אבל עשית את להחל... זה, בסוף לא... גם כבשת גול, עלית ליתרון על 1-0 אז עברת את ההתנפלות. הרי בסוף חיפה הייתה אתמול יותר עוצמתית, הייתה עוצמתית, עזוב מביתר, הייתה עוצמתית, הם הגיעו למשחק באמת מוכנים, הם באו אחרי שמכבי תל אביב. אבל הם, הם עדיין היו חדירים. הסת... מסכים איתך. כל המחצית. כי כל עסקה הגיע לשני מצבים טובים. נכון. היה את הפנדל. גם אספריה היה בעוד יפה. הזדמנות. אז פה. אפילו בו... הייתה גם את ההזדמנות של בורודין שנגח, זאת שזה ממצב נייח אבל יכולת כן להפקיע ש... יותר משער אחד. עזוב, י... במחצית הראשונה הגעת למצבים שאתה יכול לממש אותם לשער. אבל זה רק ש... מוכיח. חמישה מצבים, לא זה רק מוכיח שמכבי חיפה חדירה. ו... אבל זה, זה, זה... מוכיח שבית"ר לא נבהלה הם עמדו בפרץ מה שנקרא. לא עמדו תחת הלחץ. מאידך מה ש... כאילו ביתר הזמינה את מכבי חיפה לשליש הראשון שלה. בואו תעשו מה שבא. זו הייתה תוכנית עבודה. ומה זה? זו הייתה תוכנית הפעולה. ובואו נתפלל חזק. לא, בלי להתפלל, אם לא, לא מוציאים... אתה כן? רוצה לראות מה עשו אתמול? מה? כמות, כמות המשולשים, כדורים, סירות מפתח. זו הייתה הגישה, תראה, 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 יכולת לבוא ולשחק פתוח. אגב, מי המצטיין ו... במדי ביתר אתמול? שוער, מיגל סילבה. אז זה אה, אומר לך הכל. אבל בסדר, אתה משחק מול מכבי חיפה בסמי עופר, תוכנית המ� הייתה לעבור את המחצית, לתת להם להילחץ מזה שהם... אי אפשר לא להגיד תעבור את, אתה לא יכול לנהל... אבל, לה, להל... אבל את, את לא לעבור במצב של העיקר לא לספוג וזה. המצ... התוכנית הייתה לעשות משחק מעברים, זה גם הצליח לו, כי הגיעו למצבים. עכשיו כמה מצבים אתה מגיע מול מכבי חיפה במשחק? לא הרבה. כשאתה נחות ממנה. אם אתה רוצה... אם ממנה, אתה נחות ממכבי חיפה... אם אתה מחזיק חיפה. מעצמך... אתה יכול... אתה ראית אתמול? אתה ראית את אשדוד שבוע שעבר, ראית את מכבי תל אביב, אתה ראית את בחודש האחרון, ראית את חדרה. ו... מה ראיתי בחדרה? הם עשו משחק עם מעברים, מה חדרה מה? אתה רוצה לספר לי שחדרה שלטו במשחק? אתה רוצה לספר לי ש... חדרה שיחקו מול מכבי חיפה? היא יותר טוב ממכבי חיפה. לא בכדי ה-1-0 שלהם, של סטן נחמאני. היה באוויר. ההבדל הוא שלא פגשת את מכבי חיפה בתקופה שחדרה פגשה אותם, אלא מכבי חיפה של אתמול הייתה הרבה יותר טובה מאיך ששיחקה מול חדרה, לא בגלל שביתר לא, אפשרה להם עזרה. לא, היא חזרה לקצב. חזרה, היא חזרה, חזרה. לקצב שלה. פגשת את מכבי חיפה בזמן הכי לא מתאים. מה שנקרא דלאפ, מכבי חיפה לא משחקת כדורגל שאני לא. מתעלף ממנו. גם אני לא, אבל אתמול? הם... היית, אתה יודע אם הם היו משחקים כמו שהם שיחקו במשחקים האחרונים ואת המשחק ה, את מה שהם נתנו אתמול היו מחקים ואתה עושים אותו היית מושך את המשבר שלהם או את, ה, את היכולת הפחות טובה עוד משחק אחד היית מנצח את המשחק אולי. לא אבל... זה תלוי ביריבות אבל... זה לא תלוי בברק לא לא, לא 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 זה לא תלוי ב, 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 מבחינת יריבות. בית"ר החזירה את מכבי חיפה. ראינו את ריינה ואת חדרה חוץ מקריית שמונה קבוצות שהם הצליחו להביך את מכבי חיפה. גם אתה אתמול כבית"ר, יכולת לעשות את זה, אבל קיבלת מכבי חיפה עוצמתית, מכבי חיפה אחרת מאיך שהגיעה למשחקים האחרונים. כנראה קרה משהו אחרי ההפסד לאשדוד, זה היה סתירה, הם הגיעו אחרי ניצחון של מכבי תל אביב על נס ציון, אז בוא, אתה קיבלת את מכבי חיפה, זה היה, הם היו קרובים מאוד מאוד להפקיע, אני מזכיר לך את ההצלות של סילבה במחצית הראשונה. נפסל להם גם שער שבמזל הוא נפסל באופן חוקי, אבל תאר לך שהם... המשפט טיפ... שלך לא רלוונטי. לא הבנתי. הוא לא רלוונטי. למה? לא. הוא... כי אם הוא נפסל... זה מצב, בא... אני מדבר על מצבים, אז זה לא, לא רלוונטי, אוקיי, okay, אז זה לא מצב. לא. כי אם שרי נמצא עוד עשרה סנטימטר אחורה, זה, זה כן מצב, אז על עשרה... נכון. 10... אבל זה מצב. זה מצב, היה שם מצב של מכבי חיפה, עזוב שבמצב... לא, מצב למסב... זה ששוער לוקח. once זה אופסייד, לא רלוונטי, לא, מצ... לא נספר. לא, אבל בסדר, אבל איך הם הגיעו לזה, זה לא אופסייד מקו האגן, זה אופסייד של... אתה יודע שחזיזה... אוף זה אוף טוב, הב� אז מכבי חיפה היית צריך אתמול לנצח אותה 4-0, אחלה אושרי, אני משמח לא. שהיית, את, אם היית מאמן בית"ר, היית בא אתמול, שחק כמה, איך שאתה רוצה, ומקבל חן לא, וגיע במחצית אבל הראשונה. אבל במקום להגיד מתישהו הם יתעוררו, להגיד, אצלי הם לא יתעוררו. תקשיב, את, בהתאם למה שקרה, כשאני מסתכל על מה שהיה אתמול, טרזית תומה, היה חלש מאוד, mm -hmm. אורי דהן, מתחת לכל ביקורת, אה, בית"ר לא שיחקה, אה, כדורגל אה, מזהיר באמצע, והגעת למצבים אז לבוא ולנסות לשחק עכשיו כדורגל מול מכבי חיפה שבא והתנפלה עליך וראית מה קרה בדקות הראשונות ביתר לא משחקת כבר כמעט שלושה משחקים ברציפות כדורגל. אז אל תבוא לנסות לשחק כדורגל. תבוא לנסות למקסם באמצעות היכולות שלך וגם להקים מה... שחק... ב... תן לי לסיים אבל זה בדיוק מה שעשית לא זה תמשיך אוקיי אם זה מה שעשית אז מצבנו טוב הדיון הוא עקר בוא נחשוב על מה שעוד נותר לנו שני משחקים. זה נגיע נגיע. נגיע. וסכנין מחזור אחרון וזהו. לא, אז נגיע לזה, אין שום בעיה, אני רק אומר שבכלים שיש לך לשחק בסמי עופר יש לך כלים לשחק בכל מקום. שנייה, כשאתה לחוץ, אחרי שאשדוד ניצחו, תקשיב, אתה היית ב... היית שם, היית במקום הזה, הרבה יותר ממני, אתה מרגיש חדר הלבשה, הרגשת חדר הלבשה, הרגשת מאמנים לפני משחק כזה. אשדוד מנצחת בשעה שלוש, היא משחקת מול הפועל תל אביב. עושה מהפך מדהים. עושה מהפך מדהים, עוברת אותך בטבלה. אתה מגיע למשחק בסמי עופר. שאתה מבין עכשיו אני לא יודע זה עניין של מאמן אם רוצה נקודה אם רוצה לשחק פתוח ולנסות לקחת שלוש אולי להפסיד. הוא רוצה זה... שלוש. והוא שיחק כדי לקחת שלוש? לא. אתה לא חושב? לא. אז איך לוקחים שלוש נקודות ממכה בחיפה? עזוב הוא לא שיחק כדי לקחת... איך לוקחים שלוש היה, נקודות ממכה בחיפה? אתה, בחיפה. אתה, אתה בא לנהל אותי? תרגע. אוקיי. אה, הוא לא בא לקחת שלוש. כמו שהוא לא בא לקחת שלוש שבוע קודם מול הפועל חיפה ב... מול הפועל חיפה אני, אני מסכים איתך. בבסמי ואם אתה לא בא לקחת 6 נקודות כדי להוציא 3 או 4 משני המשחקים הללו אז אתה יודע אנחנו באמת הדיון גם פה במקרה הזה הוא עקר כיוון שאתה כבר מתמודד היית קנדידט לפלייאוף העליון ואתה אמרת בדברי הפתיחה שלך שבית"ר לא תהיה. כן לדעתי הסיכונים ירדו. למרות שגם אם תנצח שני משחקים הקרובים. כן. באמת אם היא תנצח היא מגדילה כמובן את הסיכוי שלה אבל אני חושב שבגלל שאת, שאתה תלוי בהפועל ירושלים ובאשדוד ובגלל סדר, אבל בהפועל לא ירושלים יש מכבי תל אביב. כן אבל, באשדוד יש ראש וראש של מכבי נתניה, אבל אתה שרוצות מבין, שרוצות להתמודד על מיקום הפלייאוף העליון מישהי תאבד נקודות אתה מתקרב. בסדר אז אתה כבר עכשיו יוצא, עכשיו תסביר לי איך מכבי נתניה לעזאזל שקיבלה שישייה בטדי כבר עם חמישה ניצחונות ברציפות. הם בפלייאוף העליון בטוח הם כאילו גם. הם בפלייאוף העליון כן. לא בטוח הם מצביעים את עצמם אפילו במקום הרביעי שכנראה יכול להוביל לאירופה. ואז אתה אומר לעצמך מה פספסנו. פספסת במשחקים האחרונים ביתר מגיעה עם אתה יודע. מה זהו נגמר האוויר זהו אז היה לי שיחות על זה על העניין הזה שהם עם זכותים, עייפים. עברת עברת מה משחק בשבוע? נכון בסדר זה גם אבל משחק בשבוע רגע רגע שהייתה פגרה של חודש. כן זאת אומרת. שכל מי שמספר את הסיפור של שלישיה זכותה חבר'ה ינדסו לכם תודעה. אין דבר כזה. אבל אני אומר לך שבוע שעבר שמפחידה אותי התלות בשלישייה, זו הסיבה. לא בגלל לא. שהם זכותים. בגלל שאולי אין אלטרנטיבה בתקופה פחות טובה שזה יכול להיות לא כי הם זכותים כי יש תקופות פחות טובות. מה? אני לא אני, אני מבין מה שאתה אומר אבל זה הסברים שאנחנו מקבלים בסדר לא צריך להיות זכותים, שאנחנו מקבלים. סכותים. אבל גם הרכש שהגיע בינואר הגיע טיפה מאוחר. קח את השוער סילבה, מיגל סילבה, הוא שוער מעולה בעיניי. הגיע מאוחר, אם הוא היה מגיע טיפה יותר מוקדם, אם הוא היה מגיע בתחילת חלון העברות, הייתה אולי עם עוד איזה שלוש, שש, אתה יודע, אולי עוד שש נקודות, חמש נקודות. היו, הם התעכבו, לא בגיוס, אבל בכל העניין של הרכש בינואר. ובסוף גם הייתה הם כל הזמן חיכו לדור תורג'מן ממכבי תל אביב כן לדן ביטון וכאלה ובסוף הם נהרגו. עכשיו דן ביטון לא שיחק חצי שנה על המשבצת של מי הוא יבוא. לא משנה הביאו, הביאו את אמיר עדי אבל <חש> אני מדבר על העניין של השלישייה הזאת שאנחנו מדברים עם שואה ניקולסקו ואספריה אז בסוף הביאו את פרד פריידי. אגב, שאת, שיחק... אגב שאתמול לקראת הסוף ראיתי. כן היה לו איזה שהיא בתוספת הזמן אבל. אבל הוא בא חלוד ולוקח זמן להסיר את החלודה כי הוא לא שיחק הרבה והוא לא בכושר ו... אז אתה, אתה מביא אותו הביא... למה? אתה צריך להביא אותו למאני טיים עכשיו, עכשיו שאתה ש... אמרנו, אמרנו, אמרנו כל הכבוד לברק אברמוב שהוציא כסף. כן. הכניס את היד לכיס, הוציא כסף, הביא שחקנים אה, שאין ספק שהמטרה הייתה פלייאוף עליון. אין ספק. כאילו שאתה מביא... רק רגע, רכש נכון. כזה, המטרה היא פלייאוף עליון. הוציא כסף, אני עמד לך שבוע שעבר, עם בית"ר ירושלים, ואני מדבר איתך מתוך הדר ההלבשה. Mm -hmm. וגם בסביבת הצוות המקצועי נהיה עדינים. אם ביתר לא תהיה בפליאוף העליון, אף אחד לא ידבר במונחים האמיתי, כן עזוב אתה יודע את זה. במונחים של תזכרו אופנו מתחילת שנה. אני שוב אומר בוא נפריד בין היכולת שאני אומר בוא לא נהיה חזירים. ונגיד בסדר אפשר עם היכולת אם אתה משיג אה, נקודות. אבל אף אחד לא ידבר במונחים של איפה היינו באוגוסט. מי שאומר את זה טועה מטעה ועושה שקר בנפשו ובנפשם של אחרים. אחרי ההשקעה של חלון ההעברות, אחרי השיפור ביכולת, אם ביתר לא תהיה בפלייאוף העליון, זה יכול להיות התרסקות. התרסקות גם לקראת השנה הבאה. אתה, אני חושב שאתה מגזים, אני, אני אגיד לך ככה מה hey, אני קודם חושב... קודם אמרת לי, אתה היית בחדרה... לא, אני מדבר על אתה התרסקות, מגיע... אתה מדבר במונחים, אני חושב שאם ביתר לא תהיה בפלייאוף העליון, זאת תהיה אכזבה, לא כישלון. זה בעיניי. נכון לנקודה זו, כישלון. ואם היא לא תהיה בפלייאוף העליון זה המחיר של פתיחת העונה זה המחיר של איך שפתחת את העונה ואתה פר... רוצה להתעלם. אני לא רוצה להתעלם מכלום לא. אם הגעת כבר למקום הרביעי בזכות עצמך ואתה תלוי בעצמך. ולבסוף אתה לא מצליח. אז זה כישלון בדיוק. אז אני אומר שתראה קח דוגמא את הפועל ירושלים שהיא לא מצליחה בסיבוב השני אבל היא עדיין הנקודות שהיא עשה בסיבוב הראשון. אז מקנים לה את האפשרות עדיין להיות אה, אה, רלוונטית לפלייאוף העליון הרבה יותר מביתר. אז אני כן חושב שאתה של... אומר בוא לא נדבר על מה שקרה בפתיחת העונה. לא שלא נדבר. ש... <אח> היום אתה משלם על מה שקרה בפתיחת העונה, בזה שחסר לך נקודות. נתודור... אבל העונה מורכבת. אבל אתה שיחקת חצי עונה. לא, העונה מורכבת. הקבוצה שלך, אתה בין הקבוצות היחידות ש... שבוע שעבר אמרת לי, אתה נשמע כאילו אתה עדיין בתפקיד הדובר. כן. אתה מעולם לא היית, אז אל תנסה להמציא תזות שאתה אין לך מושג בהן. מה התזות? תסביר. <אנ> כי, אני, כי לא מבינים אותך, אם אני לא מבין, אני סביר להניח שהרבה לא מבינים, על איזה okay. תזה אתה מדבר? שאם אני, אני אומר שהמחיר של פתיחת העונה, היום אתה משלם את המחיר של פתיחת העונה? אתה טעונה, לא משלם את המחיר של כי איבדת נקודות מול קבוצות שלא היית אמור לאבד נקודות, כי פתחת את העונה לא טוב, ואם היה לך עוד 4-5 נקודות, אז לא היינו מדברים כמו שאנחנו מדברים עכשיו. אז <אנ> בוא נגיד... אז אתה רוצה להתעלם מזה? כן, מנובמבר. ואז יצאת למשחק ב בסמי עופר מול uh, הפועל חיפה שאתה עדיף עליה ואתה התבטלת. נכון? וזה עוד התחיל רק רגע. אתה, אתה בורח אתה תשמע אתה, אתה מתפזר אתה לא, בורח. לא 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 אתה עכשיו אתה, אתה אל תמחק את ה.. אתה, אתה תתייחס לא לנושא בור... פתיחת העונה אני, אני רוצה, לא... את, ואני אתן לך עוד דוגמה אחרי הפועל כן. ירושלים ואז אני אתן לך לדבר כן. כמה שאתה רוצה. כן. קח את מכבי חיפה. נו. הנקודות שהיא עשתה. וה... אבל העונה מורכבת מכל המשחקים ששיחקת. יפה, אז למה אתה רוצה להתעלם ממה שקרה בפתיחת העונה? כי זה העונה מורכבת מכל המשחקים ששיחקת, סבבה. נכון, והגעת העונה... למקום הרביעי לפני שלושה שבועות. אבל גם אב... מכבי חיפה הגיעה להפרש של 8.11 נקודות, לא יודע כמה... אתה מבין שאם אתה לא הם... מפסיד לחדרה, לא מפסיד לחדרה. עושה תיקו. בסדר, מי אם? ואם אתה לא מפסיד רגע, לחדרה... רגע, רגע. אבל זה בתקופה הטובה שלך. נו? פרט להחלפת השוער. אבל אתה מ... רגע, תעצור. אני אתעקש איתך על זה. לא, זה... אתה תתעקש כמה שאתה רוצה, לך כי לך אתה מביא דברם של אלה שמעדיפים לך. אתה דבר דבר ממש לך. לא. כן, <אנ> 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 אני ממש כן. אבל עובדה שגם מכבי חיפה... על מי חי... אתה <אנ> מגן? רגע, שאתה... אתה <אנ> אפילו <אנ> לא אוהד, <אנ> אין לך מושג. על מה אתה מדבר? לא, לא, <אנ> אני מדבר. על מה אתה מדבר? אף אחד לא יכול להתעלם מזה. ממה? אף אחד לא... ממה? מפתיחת העונה אתה רוצה להתעלם, אני לא רוצה. מזה שביתר הגיע למקום הרביעי והיא לא יודעת לשמור על זה. אז <אנ> מה? אבל <אנ> מכבי חיפה, לדוגמה גם איפיק ששם מול ריינה אבל היא לא איבדה את המקום הראשון נכון, כי היא צברה נקודות בפתיחת העונה לא, אבל גם התקופה הפחות טובה שלה היא לא איבדה את המומנטום מה זה היא לא איבדה את המומנטום? היה הפרש של uh, כמה? שמונה? מונה, עכשיו חמש. בסדר, כי מכבי תל אביב ובאר שבע לא עושים. פאקינג משחק זה כלום, לא בעונה עושה. שלמה זה, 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 ח... אז, זה כלום. אז אתה לא מבין את המשמעות. אתה לא יודע מה, מכבי חיפה כן איבדה את המומנטום שלה. אממה, הקבוצה שמתחתיה לא ידעו לקחת בסדר, אז, את את אז אתה... בית"ר אתה... ירושלים איבדה את המומנטום, ואלה שמתחתיה פשוט טרפו את המקום שלה. איתר, הפועל ירושלים, תסתכל לא, על הפועל ירושלים. תראה את הפועל חיפה. תרא בסדר, לכן אני אומר שכן, יש השפעה. וגם היא כאילו תלויה בעצמה להמשך, ההמשך, לפלייאוף העליון, פחות ממך. לא תשכנע אותי, יש לפתיחת העונה משמעות, ואני חושב שאתה שאת... אומר בוא נשחק חצי עונה. לא. בוא לא, לא נספור את הנקודות שבית"ר אינתה לא, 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 לא. בחצי הראשון, בסיבוב הראשון. ואו, תקשיב, הינדסו לא לך, כאילו, לך את התודעה. כי זה לא רלוונטי. כאילו, מישהו הינדס לך את התודעה? מספר לך איזה סיפורים, מותר... מערבב אותך? אתה יודע, אתה... אח שלי, אתה בן 45, אתה כבר יש לך, אתה יודע... דעה אתה... משלי, כן. לא רק לא, לא, לא עמוד שדרה, משהו. זה שאני לא מסכים איתך, אני לא יודע. איך נעשה קצת חיזוקים, חדר כושר, גב עליון, גב תחתון. בוא, בוא אני אסביר לך, זה שאני לא מסכים איתך, כי יכול להיות שהרבה אנשים אומרים לך, הם מנסים להגיד לך בסדר, והם לא מסכימים איתך, אני, אני לא יודע. אני לא צריך שאף אחד יסכים איתך. לא יודע, אתה, אתה מחפש שיסכימו אותך, עד, אני עד, לא אתה מסכים. אתה מכיר אותי, אני לא, ההפך, אני ממש לא, לא חי מזה ש... לשכנה, אבל אתה לא תצליח לשכנע אותי. אני לא בא לשכנע אותי. שאין משמעות. ושאת המחיר היום אתה משלם גם על פתיחת העונה, לא יעזור לך, העונה לא משחקים ממחזור ראשון, בעיניי כן. בעיניך כן, כי... כן, מה לעשות, עכשיו אתה חושב שמתדרכים אותי. אתה בא למצוא חן בעיני מי? מ... מ... אני בא למצוא חן <laughs> בעיני... מ... מ... <laughs> לא יודע, תגיד לי אתה. אתה תגיד לי. איך זה מי? משרת אותי שול... למצוא חן בעיני מי? מה, אתה... לא אתה... יודע, אתה... אתה מוצא נסיבות מקלות למה. לא, אני לא... אני, אני, אני בדעה שביתר ירושלים, אם, אם היא לא תגיע לפלייאוף <laughs> העליון, זאת תהיה אכזבה גדולה. והמחיר של זה זה גם בגלל התנאים שהיו בפתיחת העונה זה מה אני חושב אתה לא יודע אתה... להסכים. אבל אתה בסדר, כשחסר מושג זה מה שאתה חושב. אז כחסר מושג אני אומר את הדברים האלה אבל בסופו של דבר אני, אני לא תצליח לשנות את דעתי. כי בניגוד אליך אני מבין שאתה... אומרים שרק חמור לא משנה דעתו. לא, בסדר, לא, במו... בקטע הזה אני לא אשנה דעתי, כי אני כן חושב שיש מקום לראות, אה, להסתכל על היריעה הרחבה, ולראות איך ביתר פתחה את העונה. ראיתי. מה קרה אחרי, המ... אחרי פגרת המונדיאל. ואז אמרתי, וואו, איך כבר נכנסתי, התקדמה, הגיעה ל... מתי הגיע החיזוק? ב... לא באת בדלי, שברה אותו עם נבוט ממתכת. אני רוצה להזכיר לך שביתר ירושלים פתחה את העונה עם דלויה, שהחליף אותו איתמר ישראלי הגרוע, בין הגרועים בתולדות הכדורגל בשער של ביתר ירושלים. מה עד כדי כך כאילו אתה. לא זה כי שם איבדנו נקודות. לא הבנתי הוא מדליף למתחרים שלך שאתה לא לא אתה מכיר אותי אני לא בן אדם דורסני אני לא בן אדם שעכשיו סתם. אני מכיר אותך אם אתה יודע שיש שחקן שעושה את זה למתחרים. לא לא אני אני. יש פקודת חיסול. רגע גם לגבי זה יש לך השגות תגיד לי מה אתה. מה שהוא לא היה טוב. שהוא הוא היה נזק לביתר ירושלים okay. עכשיו אתה אומר בוא נתעלם מזה שביתר שיחקה בלי שוער עוד סיבוב שלם אני לא רוצה להתעלם מזה I rest my case. עכשיו 아, באמת כן okay. יש לך תגובה לזה נתתי לך עכשיו את קח רק את השוער כן לקחתי את השוער ביתר שיחקה עם שוער חלש כן הכי חלש בליגה כן. הכי חלש בליגה נו. גם ההגנה הכי, זאת אומרת, מבחינת ספיגת שערים אתה רואה. אז מה אתה רוצה? בוא נתעלם מזה, בוא נגיד שכל מה שקרה עד המונדיאל, עד נובמבר. יש זווית אחת להסתכל עליה. אתה רוצה לחזור בך? איך תרד מהעצב? ממש לא, ההפך, אני בא לעזור לך. נו. יש זווית אחת של בן אדם שהוא על גבול הסומה. אתה לא עשית לתוך חייזר? ל... לא, עשיתי ואני רואה את המשחקים נהדר. אני רואה. נהדר, אני רואה עכשיו 6-6 בלי העדשות, אני רואה מצוין. אז תעצור רגע, תעצור. כמו שאומרים חייב סנוקר תעצור רגע תעצור נו דבר. התחילה את העונה עם שוער חלש סיימת הסיבוב עם שוער חלש התחילה את הסיבוב השני עם שוער חלש. ולמרות כל זאת בית"ר ירושלים הצליחה להגיע למקום הרביעי. ואז היא החליפה שוער לשוער מצוין מיגל סילבה בוא נודה. חזקת ההגנה לא עם... לא, את... היא החליפה את השוער ואז הגיעה למקום רביעי תמשיך אני חייב לד... לדייק אותך פשוט. סבבה אבל עם השוער החלש היא עדיין בתמונת הפליאוף העליון זה אנחנו מסכימים בתמונה כן נכון כאילו הייתה אוקיי, אתה עכשיו ניצלה לי על איזה מחזור אחד שביתר הייתה מקום רביעי ועל זה עכשיו דקויות. אתה בונה תיאוריה על מחזור אחד שביתר הייתה מקום רביעי אין בעיה שתרד לשישי אבל שתישאר בשישי. ניצחה את אשדוד מחצית אחת טובה נכון. כן. מחצית הראשונה הייתה טובה בטדי וזהו ניצחה. ואז הגיעה מחצית שנייה מול אשדוד. עברו שבועיים, שני משחקים וחצי, זה בית"ר ירושלים שמזכירה תחילת העונה. בסדר גמור, נו על, על זה אז אין לי לה... כוח. בוא לא ניתן להם תחילת העונה, כנראה <אח> ש... תן לסיים. שכנראה לא רק מצבת השחקנים היא זו שקובעת את המקום שלה. כי אם בית"ר כבר הגיעה לא למקום הרביעי, בסדר? להיות תלויה בעצמה, בזכות היכולת המשופרת משתפרת שלה. להיות בפלייאוף העליון כי היא כבר בשישייה הראשונה. כן. והיא מאבדת את זה במאבקים ראש בראש מול קבוצות שהיא מתמודדת מולן על הנקודות, על המיקום. המשחק אתמול יכול היה להיות לא רלוונטי גם אם היית מקבל שישייה. אם היית משיג מול חדרה נקודה ומול הפועל חיפה, אתה יודע מה עזוב, משאיר את זה ככה. כי רק עוד נקודה ואתה עם אותו מספר נקודות כמו אשדוד, נכון הפרש שערים גרוע יותר. אבל עדיין אתה יודע ניצחון על הפועל תל אביב ולך תדע מה תעשה אשדוד וכולי. יש משהו. עכשיו אתה גאה אם תנצח את שני המשחקים כמו שאמרת עד תום העונה. לא בטוח שזה יספיק. עכשיו לא זו ואף זו אתה משחק מול קבוצות שנלחמות על מקומן בליגה. נכון נכון שהן רחוקות מעל הקו האדום אבל פלייאוף תחתון אנחנו יודעים אפשר להסתבך בשנייה. לא זה גם קבוצות שיבואו להפריע להזיק. לא, לנסר... אני ראיתי את הפועל תל אביב אתמול. גם אני ראיתי את כל היא... המשחק. היא מתחרה. על הקבוצה עם הפחות מושג שיש בליגה. בסדר, אבל אז מגיעים לטדי ואתה יודע איך זה הפועל תל אביב בטדי ואתה יודע איך זה הפועל תל אביב מול ביתר ואני לא צריך לספר לך מה איך זה איזה אווירה יש בדוחה. ואתה כנראה תגיע. חדרה את יכולה לנצח את uh, סכנין. כן ראית וקריית שמונה לפרק את סכנין בדוחה. <ש> <ש> לא, גם ביתר יכולה לעשות את זה, אני רק אומר שהאווירה תהיה, אם תצטרך שם את הנקודות זה יהיה בשיניים מה שנקרא, ואתה לי תצטרך. מה אכפת לי איך? בסדר, אני מבין, תשמע, אני מבין שאתה רוצה שביתר עכשיו תסיים מקום רביעי ב, בליגה רוצה שישי, ביפה, בסדר? או שישי, זה בסדר, גם אני רוצה. אתה כנראה לא מבין, אני אצטט לך מישהו מתוך הצוות המקצועי השבוע שאמר לי, okay. אם לא נהיה בפלייאוף העליון, אוי ואבוי לכולם, כולל כולם. אוקיי, okay. אוי ואבוי. באמת אסון אני אני חושב שביתר צריכה להיות בפליאוף. אם אמרת אוי ואבוי אסון זה מה שאתה מסכים איתי בכל מה שאמרת עד עכשיו זה רק כדי לקדם פה איזה שיח שמעניין. הייתי ציני נו. נשבע לך. לא מאמין לך. אמרתי אוי אוקיי אוי ואבוי אסון. לא אמרת כך. אוקיי אתה תשמע אחרי זה את ההקלטה ותגיד לי אם אמרתי או לא. אז אני אומר לך אתה יודע בהנחה והיית ציני. אם ביתר לא תהיה בפליאוף העליון אוי ואבוי אסון. למה? ככה. כי בית"ר ירושלים לא, לא, הוציאה לא, כסף מהכיס, כי בית"ר ירושלים... זה, זה קצת יסתדר לך עם, עם הדברים של פתיחת העונה, של קדם העונה, שאמרת שהקבוצה אולי הגיעה לידיים הלא נכונות, ואתה... לא, לא, עכשיו זה לא קשור לברק אברמוב. אז זה קשור ליוצי אבוקסיס. זה קשור לתפיסה המקצועית. קרה, קרה משהו עם אבוקסיס, הוא הפסיק לענות לך לטלפונים אולי? מה הקשר? לא יודע למה, אז על מי, מי, מי אתה מפיל את התיק הזה? אני מדבר איתך מערכתית אוי ואבוי. לא יסק. לא, מה, מה, אז מי אשם? I... בוא בוא תגיד לי מי אשם במצב. כל פעם אני אחזיר אותך למקום שלך אה, אתה לא מכיר כי לא היית שם. סבבה, בוא תגיד שמה... לי מי אשם במצב. נכון לרגע זה זה עניין מקצועי. אוקיי, okay, אז אנחנו, אז אתה חושב שיוסי אבוקסיס? לא רק יוסי אבוקסיס. אז מי מקבל את ההחלטות המקצועיות? מי מנהל את המשחקים? מי עושה את החילופים? זה מ... מי מחליט איך מגיעים לשחק מול מכבי חיפה? יוסי אבוקסיס. והפועל חיפה. אז אבל אוקיי, אז אבל יש פה יוס... גם אחריות לשחקנים, היום זה לא, לא תינוקות של בקרבן שאף אחד... היום, היום להחתים את אבוקסיס לעוד שנתיים לפחות. היום הייתי מחתים אותו, מאמן מצוין. עם אותם שחקנים. עזוב את השחקנים, צריך להחליף, חלק מהשחקנים גם יוחלפו, אני רק אומר שבסוף אתה מחליט להסתכל על, ה... על מה שקרה מאחרי המונדיאל, נכון? לא. מאחרי פגרת המונדיאל. אני מסתכל על כל סיימת העונה. סיימת את הסיבוב עם ניצחון ההפ... על סכנין, את הסיבוב ההפ... הראשון? ההפך, בגלל שהתחלת כל כך גרוע, והתחלת לאסוף נקודות, והצלחת לאחות את השברים, והצלחת לאסוף פה משהו ולקבץ פה אה, שחקנים לכדי קבוצה, וכן משהו קצת יותר מחויב, וקצת זה משהו שנראה קצת יותר טוב, זה בזכות יוסי אבוק ופתאום החלה איזו נפילה עכשיו תגיד יש בעונות עליות מורדות אז קודם, קודם כל אנחנו, ש... ש... אנחנו מסכימים שביתר ירושלים מבחינת אה, יכולת גופנית פיזית נראית רע. נכון? נכון. וזה למרות שהייתה פגרה ולמרות שאפשר אה, היה לעבוד על זה היא לא נראית כל כך טוב. אוקיי. ב בלשון המעטה. אז זה, אה, זה פרמטר מאוד מרכזי. נגיד מכבי חיפה שאני אומר לך אתמול שוב דלאפ, לא אני לא מתעלף. אבל ההשתוללות של המראה על עליונות ועל עוצמות, פיזית, אוקיי? זה שהגיעו למצבים וכולי, עזוב, שנייה, תן לי רגע, תודה. ביתר ירושלים כבר הצליחה לבנות פה איזה משהו. לכן אני אומר לך, בפן המנטלי כשאתה בונה ואתה מרגיש שחלל בית החזה שלך מתמלא באוויר, יש לך המשך, אתה יכול מספיק אוויר להמשיך לרוץ, מה שנקרא. ואתה כבר רואה את הארץ המובטחת, הארץ המובטחת זה פלייאוף עליון כפלייאוף עליון, זה מסדר את המועדון גם כלכלית. לא, אני מסכים, זה תהיה אכזבה. גם מנטלית, השבר המנטלי, לא סתם אמרו לי, אוי ואבוי לכולם. כי לך עכשיו לפלייאוף תחתון. נו, אתה... שכביכול אתה, אתה לא קרן. בסכנת ירידה. ואתה לא בסכנת ירידה. אתה לא בסכנת ירידה. <laughs> ופתאום שבעה משחקים, שהקהל לא יבוא. נכון. שנינו רואים שחקים. יהיה לא נעים ויהיה רע. ויתחילו להכין את העונה הבאה, מה לעשות? עכשיו איך יחי... אל תשכח שאתה עדיין בגביע ואתה צריך לשחק, כי יכול להיות שאתה תהיה בחצי גמר. לא שחק... יכול להיות. לא, נכון, אתה בחצי גמר, ואתה צריך להיות מול להגיע מוכן למשחקי חצי הגמר שהם נערכים, אם אני לא טועה, באפריל מאי, אז אני לא חושב שהעונה תסתיים לבית"ר, היא תהיה פחות מעניינת, פחות אטרקטיבית, אבל בוא אני קצת אקשה עליך. לא, כי עד עכשיו אתה חושב, מה זה מקל עליי? לא, אני עוד טיפה אקשה עליך, כי אני באמת רוצה להבין אם אתה מדבר מפוזיציה, או שבאמת זה, אתה מדבר באמת אם אתה מאמין, אני מאמין, אני מאמין שאתה מאמין, כן מאמין במה שאתה אומר. אז למה אתה מעלה פה את כי אני חושב שאתה מגזים, אני מוכתית. רוצה, לא, אני רוצה רגע ל לקחת אותך למה שהיה בסיום אתמול, בסיום <מח> המשחק בין ביתר לירושלים, בין מכבי חיפה לביתר. כמה קהל הגיע אתמול, סמי? בטוטל 30. לבית, של ביתר? 3,000 אלפים. יפה. שלושת אוהדים בסיום. מחאו כפיים. מחאו כפיים עודדו, אבל בתצוגה שבאמת לא עוד להגיד תודה על המשחק, אלא באמת להגיד אנחנו אוהבים אתכם ואנחנו מאמינים בכם, וזה, ואולי זה לא נורא, ואנחנו מודים לכם על הכל, וזה לא, אולי זה לא יהיה כזה נורא אם לא תהיו בפליאוף העליון, כי עשיתם הכל והתאמצתם ושיחקתם מול מכבי חיפה בעשרה שחקנים מחצית שנייה ולא התפרקתם. זה היה אבוקסיס אגב, כן. וגם היה בסיום איזושהי תחושה בתוספת זמן שאפשר לעשות את זה. ואני חושב ש... אגב, חלק ללמדך על המצב האמיתי של מכבי חיפה, חי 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 שגם רגע. הם לחוצים, הם לא ש... כאלה. הצלחת בעשרה שחקנים בשש דקות האחרונות, אם היית קצת מאמין בעצמך, היה זה, ה... זה מצב שעדי יונה, החביב עליי במיוחד, עשה דריבל, עבר שלושה שחקנים כולל השחלה. והוא בא למסור, לא היה לא למי למסור. בסדר, ביתר בעשרה, אתה, אז שוב, אתה שופט את אתה ה... אתה אומר, לך כבר על כל הקופה, מה זה משנה? 2-1, 3-1. יכול להיות שזה משנה. זה לא ישנה. אני גם מסכים איתך שלא ישנה, אבל יכול להיות שחשבו שלא צריך עכשיו להתפרד. אם אתה מסכים להתפרק. איתי, למה להגיד כבר פעם לא, חמישית? אם יש לי שאתה מסכים תקשיב, איתי, למה, אתה... למה להציב פה עוד זווית שהיא לא רלוונטית? 2-1 אני... או 3-1, אני... זה תקשיב, אחד, תקשיב, אחד, תקשיב אחד, אני, לא, לא אני לא כמוך. אני לא עכשיו בא, יושב ומנהל איתך... יהיה פרגמטי. רגע, אני לא בא ו אני מדבר איתך גם על מה שאני שומע בביתר, זה העבודה שלי. גם אני. מתוקף תפקידי, כעיתונאי שמדבר עם האנשים בביתר, אז הם אומרים לי משהו, תתעמת עם זה, אז אמרו לי, ש-4-1 ו-2-1 זה שתי תוצאות שונות, גם להמשך וגם להגיע... כן, אבל אמרתי 2-1 או 3-1 בדקה ה-96. לא, וה-3-1 גם יכול היה להיות 4-1. לא יכול להיות! כבר שמרת הדקה 93, תקשיב, מזל של ביתר שאתה לא מאמן ביתר ירושלים. עכשיו תקשיב... אני לא איש מקצוע. למה אתה בורח מהקהל? ב אתה אומר שזה יהיה שבר ואסון שביתר לא תהיה בביתר. התגובה חיים. של הקהל אתמול היא אך ורק בגלל התחושה שהפסדנו הרבה בגלל השיפוט. הבנתי. אם אוקיי. לא הייתה פה תחושה, אגב, גל לייבוביץ' איחד את הקהל עם ביתר. אם גל לייבוביץ' אתמול לא טועה, וביתר ממשיכה להיראות כך, התגובה בעשרה של... בעשרה שחקנים? כן, כן, הק... אין, התגובה בבת. של הקהל לא הייתה אותו הדבר. אוקיי. אבל גל לייבוביץ', לזכותו ייאמר, שהוא עשה גם דבר טוב אתמול, ואיחד את הקהל. סביב הקבוצה. אוקיי okay, עכשיו בואו נדבר על הספקולציות לגבי הסיכויים לפלייאוף העליון אני אמרתי ב... אתה יודע שזה לאנשי מתמטיקה כל הספקולציה. כן זה תקשיב זה אתמול שוב אתה אומר לי אל תגיד לי ואז אתמול דיברתי עם שוב עם, עם, עם ה... כח, חלק מהעבודה... עם המדליפים ש... שלי. לא אני מדבר עם האנשים במועדון כדי להבין מה קורה מה מה מי נגד מי התחילו לדבר איתי באחוזים. יש לנו לפני המשחק מול הפועל ירושלים 20 אחוז אם הפועל ירושלים לא ינצחו אם הפועל חיפה ינצחו אנחנו יורדים לחמישה עשר אחוז עכשיו אני לא יודע אם עשו בדיקות מה מתמטיות. מה זה סטודנטים. זהו לשמור. אני לא אבל סט... התחילו לדבר. סטטיסטיקה והסתברות לא בשבילי. גם לא בשבילי אבל אני אני כן רוצה לדבר איתך על, ה... על המשמעות <ש> של המשחק שיש היום בין הפועל ירושלים לפועל חיפה. כן. כל מי שאוהד בית"ר ירושלים וכל מי שנמצא במערכת. רוצים הפועל חיפה, למרות שהפועל חיפה... אם היא מנצחת היא מ... עוברת את ביתר. כן. אבל יש לה שני משחקים, בידו. כאילו שמבטלים אותה. כאילו בדיוק. אוטומטית סופרים הפסד למכבי חיפה ולמכבי תל אביב. כן. ולכן, ולכן עדיף שינצחו. ואז, ואז נותיר אותה במקרה הטוב, יפה. עם אותן נקודות כמו ביתר. יופי. בהפרש שערים יותר טוב. וזה לא נותן להפועל ירושלים לפתוח את הפער. שם להפועל ירושלים יש מכבי תל אביב. ואז לך יש הפועל תל אביב. ולך הפועל תל אביב. ואז, יפה אבל אז יש לך להם יש את ריינה ולך יש את סכנין סבבה עכשיו לכן אני אומר שהמשחק תקשיב המשחק של הפועל ירושלים מול הפועל חיפה זה, זה המשחק. החשוב אז ביותר לבית"ר ירושלים. אז היום הקהל של בית"ר ירושלים הולך עם רוני לוי? כן. וואו. היום הקהל של... צריך ללכת אולי לא יודע אולי יש כאלה סטטיסטיקאים בקרב אוהדי בית"ר שחושבים אחרת מאיתנו. ואני אקח אותך לעוד משחק חשוב. אשדוד נתניה מחזור אחרון. על מיקום, אתה רוצה נתניה עכשיו זהו השאלה, השאלה אם לנתניה יהיה עדיין חשוב בטח לנצח תסתכל מהשרן וזה פיזו. תלוי במשחק הקרוב שיש לנתניה זה כבר אני זה גדול עליי לדעת נגד מי הם אני לא זוכר אולי תכף אופק יגיד לנו אבל נגד מי נתניה אם נתניה מאבדת נקודות השבוע אז זה יהיה טוב כי כי סחליני, המשחק הוא כל... קריית שמונה קריית שמונה <עכשיו>, קריית שמונה. קריית שמונה חייב את הנתניה. המשחק הוא בקריית שמונה. אז זה טוב לנו שקריית שמונה ינצחו את נתניה. עזוב בכלל שזה שהיית מחשביל ש... הוא חוזר לעצמו. ואז אתה, למה זה טוב לבית"ר? לא כי אתה תעבור את נתניה, הסיכויים שלך הם מאוד מאוד נמוכים. Mm -hmm. גם ההפרש הוא כזה שכמעט ואין לך סיכוי, אבל זה, זה חייב את נתניה עדיין להילחם גם במחזור האחרון מול אשדוד. אז בוא אני אגיד לך משהו. עכשיו אדם... שמתי לך את, המפ... את הנתונים על המפה בבקשה הבמה שלך. אם תצליח לזכור מה שאמרתי. לא, לא אני... יאללה, שוט, מה... תצייך. אם ביתר ירושלים מנצחת את הפועל תל אביב וסכנין, היא בפליאוף העליון. כן, אתה נחרץ. כן. Okay. זאת אומרת, אבל אתה יודע, צריך שיקרו עוד כמה דברים בדרך, אני... אני מסכים איתך. לביתר יש 31 לך, נקודות. אני מסכים. לביתר יש 31 נקודות. 37 נקודות מכניס לפליאוף העליון. יופי. אני מסכים איתך שביתר יכולה עם 6 נקודות להיות בפליאוף להבטיח את הפליאוף העליון, אני חותם זה, על זה, אבל אני לא חושב שביתר תביא 6 נקודות זה הבעיה. זה כבר משהו אחר. זו הבעיה. ולכן בפתיח אמרתי שביתר לא תהיה גם בגלל שיש את ה... אתה יודע הפועל ירושלים הפועל חיפה. עכשיו אני שואל ש... אותך אף, לא, אף אחד לא מאזין, שאלתי אותך שאלה. כן. אם ביתר תפספס את הפליאוף העליון, אתה יכול לשקף לי דרך העיניים שלך איך זה יכול להיראות עתידית. בטווח קצר בביתר מבחינה מנטלית תהיה ירידה יהיה אתה יודע קודם כל תהיה פגיעה מנטלית והכל הייפ שסביב ביתר ירושלים ירושלים יגרח. כמה חרא יצא החוצה? יתחיל קצת אבל עדיין יש את בגלל שיש עדיין את הגביע. ש... כמה חרא יצא החוצה? שנינו יודעים שיצוף יצופו דברים. לא ודברים. יצוף ישפריץ כמה? יהיה, יקרה כי עכשיו זה אתה כבר יהיה. איך אמרת לי היית שם? כן עכשיו אתה יודע למה כי זה כבר יהיה מה שנקרא garbage time. שבר קטן אחד בעונה, קטן קטן. השאלה אם במרקם החברתי, שיכול להחריב עונה שבה. שרי, במרקם החברתי היום שקיים בביתר, ובאמת יש חדר הלבשה סבבה. אז פעם אמרת לי באחד הפודקאסטים שהיו טובים ממנו, כן. אבל מעדויות שיש בתוך שיחות שאני עורך, יש חדר הלבשה בריא וטוב, ומפרגן, אבל אני מסכים נכון איתך. דבר... בעונת 14-15, נכון שאמרתי לך, בשנה הראשונה עם קורצקה וגיא לוי, כן. ואני חייב לקחת uh, עוד עונה. עונה וחצי אפילו 16 17 שהתחלנו עם רל בן שמעון סיימנו עם שרון מימר. גם טוב אני לא זוכר את השנה כי שכביכול רצנו לדאבל ובסוף הפסדנו בגמר ומשהו בחדר הלבשה היה. אז אני חוזר איתך למה ששאלת. אני חוזר איתך על חדר הלבשה עם שחקנים שהם כוכבים שעשו דברים וגם בטח זיכרית פלייאוף עליון הייתה חזקה ורצה למעלה והסתכלה בלבן של העיניים לכל הקבוצות. בסדר. היה משהו מאוד בריא. אז גם עכשיו אני עוד יכול להבין שאולי יהיה סדק כי זה יהיה כבר משחקים שביתר לא תילחם נגד ירידה. נכון, היא לא תהיה במאבקי, במאבקי הירידה. אבל אוי ואבוי לה אם היא תהיה כזאת שיגידו, טוב, נכון, שם הנקודות הבטוחות. אבל אז יכול להיות שאתה מדבר על החרא שיצוף, אז יכול להיות פתאום המאבקים, אני משחק, כל אחד רוצה לתפור לעצמו את החוזה לעונה הבאה, ובדי. הוא צריך דקות משחק, נכון. הוא רוצה להגיע פיט לחצי הגמר, הוא רוצה בחצי הגמר, זה הבמה המרכזית של הכדורגל הישראלי, ואולי גם להגיע לגמר. יותר מזה, אתה מגיע עם יכולת, יכולת מנטלית ירודה, חצי גמר. נגיד במקרה הטוב נתניה מיפד מכבי חיפה. אשדוד, הפועל פתח תקווה. במצב הנוכחי עם כל הכבוד אני לא רואה אותה עוברת את אשדוד אבל נניח. נו. ואתה מקבל את אחת משתי הקבוצות הללו שהפועל פתח תקווה בפורמה כי היא רצה לעלייה. מה אתה רוצה להגיד? שניה, שנתניה. ולא פגשת את מכבי תל אביב שגם היא בתור מחצי הגמר. נו. זה גם יכול אתה יודע ופתאום חלילה קורה משהו בחצי הגמר. לא זה כבר גמור זה כבר אה, השלכות לעונה הבאה. זה אם... לעונה הבאה. אם אתה מפסיד בחצי הגמר זה לא חמוד. לא. מה לא? לא זה לעונה הבאה. אי העפלה לפלייאוף העליון זו ההשלכה. אני אומר לך מבפנים דברים שאמרו לי נחרצות. אם לא נהיה בפלייאוף העליון. כן אז זה אסון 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 יופי בסדר אנחנו נבדוק את זה. אוקיי לא, אני האמת שאני לא רוצה לבדוק את זה. לא אני, אני, אני אצלמה, תהיה לך ברירה. אם ביתר ינצחו את שני אוקיי, המשחקים אוקיי, יהיו פלייאופים. לא חמר. אז בסדר בוא נראה אם הם ינצחו את שני המשחקים. אני מסכים איתך שביתר לא תהיה בפלייאוף העליון. יתחיל כל הרחש בחש יתחיל אנחנו יודעים מה קורה בבית וגן אנחנו מכירים את חדר ההלבשה אנחנו מכירים את המועדון. אתה זוכר שבתקופה ו... פחות טובה בתחילת העונה מעמדו של יוסי אבוקסיס. Uh, התערערת לפחות על פי, על פי פרסומים לא זרים נכון בוואן? נכון שלך? גם אמר לי מישהו השבוע בביתר אני אומר לך בכיר אם ביתר לא תגיע לפליאוף מעמדו שוב על הפרק אמרתי איך אתה מעמד דבר? מי שאמר ש... לך את זה לא מבין אוקיי. מי לי... שאמר לך את זה תפסיק, לה... תפסיק להקשיב לו אוקיי. אני אומר לך אמיתי, תפסיק להקשיב לו כי אוקיי, מישהו הזה ועוד מישהו שאמר לי כן, כל המישואים האלה כן. סבב. אני אומר לך אם הוא אמר לך דבר כזה בוא תגיד לי אתה מי אמר לך בוא אז עזוב אנחנו נזכור את היום הזה שהתווכחנו על זה היה אחמכה בחיפה ובוא נראה אם ביתר לא תהיה בפלייאוף עליון מי המאמן של ביתר בעונה הבאה. אוקיי אני לא אמרתי לך אמרת מעמדו יתערער ויתחילו לחפש לא אני אומר שהיום לא משנה מה יהיה. יוסי אבוקסיס להערכתי, היה מה... והוא מפסיד מעתה עד סוף העונה. אה אוקיי בסדר ומפסיד לפתח תקווה בחצי הגמר הזאת. תקשיב אתה היום. אה...

כי אתה, אתה, אמרתי, אתה אמרת לי את זה ביום אחרי מכבי חיפה שלא משנה מה כי ברק את... אברמוב אמר לך לא, ש... לא אמרתי שלא משנה מה אה אוקיי אמרתי שלהערכתי ברק להערכתי של... יוסי הגיעים. לא אמרתי את זה גם לפני תקשיב היום אתה, אתה אני רוצה שנסיים את הפודקאסט לך תשמע אותו ותקשיב לדברים שאני אומר כי אתה לא מקשיב בריל טיים מקשיב לך, לך בריל טיים אמרתי אמרתי את המילה להערכתי ואני אומר שוב להערכתי יישאר בהתבסס ש... על, ש... מתבש על, על... על זה שמעריכים אה אוקיי אתה רוצה כבר לקבוע עם מי אני מדבר ומאיפה אני שואב את ה... יש קובע אחד בביתר ירושלים. מי זה? ברק אברהם. מסכים איתך. תודה רבה. אבל יש אחד שהוא מקובל היום לא רק על ברק אברהם אלא על כל המערכת וזה יוסי אבוקסיס. אבל הוא לא יכול להגיד על יוסי אבוקסיס כגוף שלישי הוא ממשיך או לא ממשיך. לא הוא כמובן רוצה להמשיך בביתר ירושלים. אז יש פה את השאלה, מי צריך, בית"ר צריכה את אבוקסיס לא פחות מאשר אבוקסיס רוצה להמשיך בבית"ר ירושלים. אתה יודע מה שיובהר, דבר אחד מאוד ברור, אם יש מישהו היום שיכול לאחד את השחקנים מאחוריו... אל תחזור בכך עכשיו המופרכות שאמרת מקודם, אל תגיד לי עכשיו זה רק אבוקסיס. לא, לא. כי אז זה מייתר את כל מה שאמרת, אם הוא מפסיד, כי אז אם הוא מפסיד הוא עדיין יכול לאחד. כשאני אומר מישהו, אני לא מדבר איתך על מישהו, על שם, על פוזיציה, זה רק מאמן הקבוצה. אבל כשמאמן לקבוצה, עם ראשו, מעל ראשו תרחף, אה, ירחפו סימני שאלה? לא ירחפו, ירחפו, אלא אם כן, אתה, כמו שאמרת, יפסידו עד סוף העונה, ירחפו בחצי גמר מלא יודע, תיארת לי את האפשרות שזה יהיה מול הפועל פתח תקווה, אז כן, אז הקרייסס הזה יכול להג... לגרום למצב שה... שה... שיגידו יאללה בואו, זה, זה לא עובד וזהו ונוותר ו... ו... וזה לא יקרה. מכוח האינרציה מה שנקרא, כי זה כבר לא עובד, כי שני הצדדים אתה יודע כבר, כמו זוג נשוי שאוהבים אבל זה לא מסתדרים. לא, זוג נשוי שאוהבים נלחמים עד הסוף, כשלא אוהבים כבר לא נלחמים, בסדר, אז תספר את זה לאוהדים של ביתר, נראה כמה הם ירצו להילחם בשם אהבה ליוסי אבוקסיס. עזוב, אנחנו עכשיו בפתחו של שבוע גורלי עבור ביתר ירושלים. למה שבוע גורלי? יש אני אגיד לך למה, רגע, שנייה, ואז... שבועיים גורליים. כן אבל בוא נתחיל עם השבוע הזה כי אחרי השבוע הזה אנחנו נדבר. לא כי ביום רביעי יש לך משחק גביע. בדיוק אז רגע יש לך היום הפועל ירושלים אני בכוונה אומר הפועל ירושלים הפועל חיפה. גורלי. כאילו גביע. ביתר משחקת בלי להיות נוכחת. בדיוק ביתר זה היום אתה תשב ותראה את המשחק ותהיה במתח בדיוק כמו שהיית במחצית הראשונה אגב אתמול מחצית ראשונה של ביתר מול מכבי חיפה. אני הייתי בלחץ של הימים הטובים של ביתר. הייתי בטירוף הייתי בלחץ אני בפנדל לא, לא הסתכלתי. אה הסתכלתי צעקתי אז יש. אני לא זה היה, היה משחק הבן שהבנתי שלי, הבן שלי עטף אותי עם צעיף הבנתי שזה משחק חשוב כל כך כאילו גם במובן שאם אתה אתה מנצה, זוכר שאמרתי שבוע שעבר שבתר מנצחת כן ואני אמרתי 2-0 נכון עכשיו לחיפה כן כן ש... ואני אמרתי לעצמי בגולד של שועה. וואלה זה, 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 זה נראה הולכים לעשות את זה ו... כי במצב של 1-0 וחיפה נלחצו קצת כן אז... ועוד הגעת לאחרי זה לעוד מצבים שתי התקפות מעבר אז אני אומר לך שאתמול הייתי ב אתה מכיר את זה שאתה עומד <laughs> לא הייתי במשחק עכשיו ת... אתה אני... איך אני לא פתחתי בזה דיברת על פסילת השער בנבדל מוצדק כן. נכון שחזיזה בישל לשרי כן כמה מטומטמים יכולים להיות סליחה שאני אומר את זה שחקנים בבית"ר ירושלים מבחינה מנטלית. לפני שנייה פסלו שער, כן. ת... אז תרגיעו את האוטובוס. <laughs> תרגיעו, כן. <אח> טוב, אז ככה ברחנו, בוא נדבר לא לא, על לא. השבוע. סליחה, כי בפרק הזמן הזה, הספקת לח... לחטוף את האחד אחד? ולקבל הכרטיס ולקבל, אדום, ולקבל אדום, אדום. וכל <אח> זה קורה דקה, עשר <אח> שניות לפני הירידה למחצית, שזה הזמן הכי פחות, <אח> פחות <אח> הכי, הכי גרוע לקבל ממנו את השתי מכות האלה, אבל שוב, זה היה משחק. אוי, אני אומר לך, מרוב שאתה... הצלחת להלהיט את יצריי, ברחתי באמת מהנקודות המרכזיות. שזה מראה גם כן על עניין מנטלי בביתר ירושלים, שאתה יכול להגיד לי, כן המאמן לא מאמן, משהו פה לא עובד. יופי, תודה. דפקת על השולחן ועכשיו אז זה נשמע רציני. הפועל ירושלים. אז, אוקיי, ניסית להגחיך אותי ועדיין... לא, תירגע, אני לא מגיע. האמת, האמת היא זו שמדברת. סבבה, בסדר, אוקיי, אז ביתר לא מגיע לה להיות פלייאוף עליון על פי אושרי דודאי. ואני אומרים לא איתך, משקרת? הטבלה לא משקרת, אז כרגע מגיע לנו להיות בפרפליון? אם אתה, כרה, אם או, אתה תעלה, לא תעלה. מנצח תעלה. את הפועל חיפה, ואתה מפקשש מול חדרה, ואתה אין לך מה, טוב, מכבי חיפה אני לא מאשים את השחקנים ולא את, ה, ולא את, ה, ולא את המאמן. שופט. אם, זה, אם אתה גם לא תנצח את הפועל תל אביב וסכני, לא מגיע לך להיות בפלייאוף העליון, אמיתי, נו בסדר. אתה אמרת שגם אם תנצח את שתיהן? לא, אני אומר כי בגלל הפועל ירושלים ואשדוד, ו... יהיה לך קשה לעשות את זה גם אם תנצח פעמיים. ואני חוזר שוב, שבוע קריטי. קודם כל, הפועל ירושלים, הפועל חיפה, יצחק חשוב לבית"ר, יום רביעי, אתה בלי, אבישי כהן, אספריה ומורוזוב, לא נורא, אתה עדיין עם 4-0. אם ביתר מפקששת בגביע, איך בחשבון שאנחנו פה יום אחרי מקליטים פודקאסט אמצע שבוע. ו... תבין, זה יהיה קטסטרופה. וביתר מחליפה מאמן. טוב, בסדר, בוא, זה לא יקרה, ואני גם לא יודע אם ביתר תחליף מאמן. ואחרי זה יש לך הפועל תל אביב, אתה רוצה לומר לי יום ביתר עפה השבוע בגביע נגד עפולה. למה אתה מדבר? למה אתה עושה לי רע? לא, אתה אמרת. אל תעשה לי רע, תקשיב. אם זה יקרה, אנחנו... אם היית הבעלים של ביתר, היית ממשיך אותו דבר? אני לא יודע, אני את uh, יוסי, אני לא הייתי, לא יודע, עזוב, זה לא יקרה, לא יקרה, בוא, בוא ויש לך הפועל תל אביב יום ראשון בטדי. חגיגה. חגיגה, יגיעו הרבה אוהדים אתה מעריך? בטח. מדברים איתי על 15 אלף אוהדי בית"ר קל בטדי. אתה זוכר את יום, uh, שבת, זה... כן, זה זה לא... יום שבת, שעה שלוש אפשר שבועיים? כן, אבל זה היום שבת, שעה שלוש, פה זה מוצא, זה יום הכל. ראשון בערב. הפועל תל אביב דוחה הכל. אוקיי, uh, okay. אז uh, בוא נראה. נראה איזה שבוע חשוב לביתר ירושלים. אשרי, כן. היית היום נסער, חד, אבל נסער, הכל בסדר? הכל מצוין. זה המצב בביתר משפיע עליך? אנחנו עכשיו נקודת מטפלים בביתר, אז אנחנו כאן ועכשיו במאה אחוז. טוב, יש לך עוד משהו להגיד כי אנחנו מסיימים. שאנחנו מקווים. שלמרות התקופה הפחות נחמדה ומאירה הפנים הזו, נשנס מותניים ובשבועיים הקרובים שני ניצחונות על שתי יריבות, גם ברמה של מול ממש חשוב לאוהדים, ואנחנו נהיה בפליאוף העליון. הלוואי, הלוואי אני בפליאוף העליון. אני פתחתי במעמד שאנחנו לא תלויים בעצמנו, אבל אני עדיין חושב שש נקודות איכשהו כן יהפכו את ה... יחזירו את התלות. טוב, הלוואי, אנחנו נהיה יותר חכמים אחרי המשחק, גם של הפועל ירושלים, כל הזמן נדבר על הפועל ירושלים, הפועל חיפה, חשוב, ואחרי המשחק מול הפועל תל אביב, עד אז, תודה רבה, תהיה רגוע, ונתראה בפודקאסט הבא. יום שני. ביי ביי.